שבת, 6 באוקטובר 1973. בית ישראל שרוי ביום חגו הקדוש מכל החגים, יום הכיפורים, יום חשבון הנפש. ישראל מופתעת ובלתי ערוכה לקראת התקפת הפתע המתואמת בתעלה ובגולן, נקלעת אל תוך חלום בלהות. בעוד כוחות הקרקע נקלעים בדחיפות עליונה לחוש אל שדות הקלב, והכוחות הסדירים מנסים לבלום באמצעיהם הדלים את האויב, כבר ממריאים מטוסי חיל האוויר לעבר סוריה ומצרים. בשעות הראשונות למלחמה צולחות 5 דיוויזיות מצריות משוריינות את התעלה. אחרי תקיפה אווירית בכל מרחב סיני, כולל שארם א-שייח, בתחת חיפוי של קרוב ל-2,000 כלי תותחים, צולחות תחילה יחידות קומנדו וחי"ר באמצעות סירות. בעת ובעונה אחת מוקמים תריסר גשרים מסוגים שונים, אבל כולם מתוצרת ברית המועצות בשלוש הגזרות. ובמוצאי יום הכיפורים נמצאים למעלה מ50,000 חיילים מצריגים לכל אורכה של הגדה המערבית. צליחה זו, בעלת הממדים הבלתי צפויים, מבשרת שמלחמת יום הכיפורים תהיה הקשה והאכזרית מכל מלחמות ישראל. מפקד הג"א מודיע על ההפעלה כללית בכל חלקי הארץ, על התושבים להאפיל את דירותיהם ולצבוע את פנסי מכוניותיהם. שעה משעת ההודעה הראשונה בשידורי ישראל, והמדינה, חרף בעיות מרובות, מתגייסת. השריון מתחיל לנוע צפונה ודרומה על השרשראות הכבישים ועל גבי מובילים. יחידות ראשונות נתקלות באויב ששטף את הגולן. מוצב החרמון נכבש בידי הסורים בשעות הראשונות של המלחמה. בסיני, על שפת התעלה, לוחמים חיילי המעוזים את הגבורה על עייפות כמותית שאין לה שיעור. תותחים בגולן, תותחים בסיני. משימתם הראשונה בשתי החזיתות, בלימת שריון האויב שעבר במהירות את קווי הפסקת האש, ומתן גיבוי לשריון שלנו שניצב מול הכוחות הפולשים בצפון ובדרום. מעל לכל, תירשם מלחמת יום הדין בתולדות ישראל כמלחמת האדם מול מכונת מלחמה אדירה שהוכנה לקראת משימת ההשמדה במשך שנים. האדם כשריונר, צנחן, תותחן או טייס.
האדם כחובש ורופא, כטייס של מסוק או נהג אמבולנס, המסכן את חייו כדי להציל חיי אדם. בקצה הדרומי של תעלת סואץ, כותר בשעות הראשונות של המלחמה מוצב המזח ובו 42 לוחמים. שבעה ימים תמינים עומדים לוחמי המוצב בגבורה שאין לה שיעור מול תקיפות חוזרות ונשנות של חיר מצרי וכוחות שריון. ביום השמיני, כאשר אזלה התחמושת ומספר הנפגעים רב ממספר החיילים שלא נפגעו, מחליטים הלוחמים באישור מפקדיהם להיכנע. הלוחמים מתנים את שביעתם בידי המצרים בתנאי אחד, נוכחות נציג הצלב האדום. התקפות הנגד הרצופות של השריון שלנו בסיוע חיל האוויר החלו לתת אותותיהן כאשר ההתקדמות הסורית נבלמה בשלב הראשון, ובהמשך אף החלו נסיגות של הסורים וקווי כוחותינו התייצבו. מטוסי חיל האוויר תוקפים משעות הבוקר מטרות צבאיות בתוך מצרים. כוחותינו בסיני מחזיקים בקווים במרחק של 5-7 קילומטרים מזרחית לתעלת סואץ. האויב נבלם וכוחותינו משבשים פעולתו וגורמים לו אבדות. בחזית הסורית מחזיקים כוחותינו לאורך קו הפסקת האש של שנת 1967. בתום 4 ימים של קרבות מרים מעקובים מדם, אחרי מאמץ עליון של רבבות חיילים מכל החילות, הורגש בחזיתות ונודע בעורף כי החלה סוף סוף ראשית המפנה. כוחות האויב בגולן ובסיני נבלמו. צהל הצליח ביום הזה לייצב את הקווים בצפון ובדרום. אומנים במדי צבא או בלבוש אזרחי ססגוני מגיעים עד הקו הראשון. מכתב ראשון נשלח הביתה. אפילו חתונה נערכת אי שם בעומק סיני. אחרי הרגיעה הקצרה בתוך שלב הבלימה עובר צהל לשלב הבא.
כוחות השריון וחיל הרגלים הבקיעו את מערכי האויב וחדרו לעומק של 10 קילומטרים בשטח הסורי וממשיכים להתקדם בציר קונייטרה דמשק. תותחי צהל הפגיזו מטרות צבאיות בקרבת דמשק. בעקבות הפצצת יישובי העמק בטילי פרוג במשך 3 הימים האחרונים ופגיעות ביישובי עמק החולה, תקפו מטוסי חיל האוויר היום בצהריים מטרות אסטרטגיות בסוריה. כוחות חיל הים הפגיזו מתקני נפט וריכוזי דלק באזור הממילים לטקיה, בניאס וטרטוס שבחוף הסורי. מכונת מלחמה אדירה משרתת את הכוחות עליהם מוטל קרב המגע עם האויב. מאות ואלפי מסעיות מכל הסוגים וכל הדגמים מחישות אספקת ראייה ותחמושת אל תוך סוריה ומצרים. סרטי הקרקע של חיל האוויר עולים על הישגיהם המעוללים במלחמת ששת הימים כשהם מחמשים ומכשירים לטיסה מטוסי פנטום, סקייהוק ומיראז'. הסדנאות עושות לילות כימים בתיקון כלי השריון הפגועים ומכשירות אותם להמשך הקרב. בשעה זאת, כאשר הננו מכונסים בישיבת הכנסת, פועל כוח צהר גם בעבר המערבי של התעלה. ודאי לא תצפו לתיאור מפורט של המערכים והתוכניות של צהר, ולהוסיף דברים על משמעותם הישגנו בעוד הקרבות בעיצומם. וכת העם, שלוחה לצבא הגנה לישראל, חייליו ומפקדיו. הקרבות נמשכו בגזרה המרכזית בכל שעות היום. כוח המשימה הישראלי ממשיך לפעול בעורף האויב ממערב לתעלת סואץ ותוקף מפקדות, מתקנים ודרגים עורפיים. במהלך קרבות היום הושמדו בגזרה 90-100 מטנקי האויב. חיל האוויר פועל בסיוע צמוד לכוחות הקרקע. בשורה של קרבות אוויר הופלו 19 מטוסי קרב מצריים ו-18 מטוסי קרב סוריים.
מוצב החרמון המתנשא בצפון הגולן נפל ביום הראשון למלחמה אחרי קרב נואש של קומץ מגיניו נגד כוח סורי עדיף שהונחת על ההר במסוקים. בשעה שממשלת דמשק עוד היססה אם לקבל את הפסקת האש בהתאם להחלטת מועצת הביטחון, נקמו לוחמי גולני את נקמת חבריהם שנהרגו בהגנה על מוצב החרמון. כוחות צנחנים וגולני כבשו מוצבים בחרמון, לרבות המוצב שנפל בתחילת המלחמה בידי הסורים. המוצבים נכבשו בסיוע חיל האוויר וארטילריה לאחר התגברות על התנגדות חזקה של האויב. הודעת דובר צהל על תגבור כוח המשימה. בשעות הלילה והבוקר תוגבר כוח המשימה של צהל הפועל ממערב לתעלת סואץ. הכוח המשיך במשימותיו ופגע במפקדות, במתקנים, בסוללות ארטילריה ובסוללות טילי קרקע אוויר. בצד המזרחי של התעלה מדבר שממה, הרי בזלת וחולות עד אינסוף. בצד המערבי, מסמאיליה בצפון עד העיר סואץ בדרום, בציר המוליך מן האגם המר עד מבואות קהיר, כברת ארץ מוריקה, תאווה לעיניים שעייפו ממרחבי סיני הצהובים. תעלות מים מתוקים, גני ירק, תמרים. אבל גם במה שנראה ממבט ראשון כגן עדן ירוק בלב המדבר, מסתתרות יחידות קומנדו מצריות. הצנחנים מתארים את החיץ החקלאי. אזרחי הכפרים שלא נמלטו על נפשם כאשר פרצה האש, מורשים להמשיך ולאבד אדמותיהם כמו לא הייתה כאן מלחמה. שבויים, שבויים, שבויים. חיילים וקצינים. 3,000 עד תום השבוע השלישי, למעלה מ-7,000 בתום החודש הראשון. צהל טרם התפנה לעמוד את ערכו של השלל הרב שנפל לידיו בגולן, בסוריה, בסיני ובאותו חבל של ארץ גושן שנכבש אחרי צליחת התעלה. דבר אחד ברור, מספר גדול יותר של מובילים משהיו דרושים כדי להוריד את השריון הישראלי אל התעלה או להעלותו אל הגולן, נדרש עכשיו כדי לפנות ולהביא ממצרים ומסוריה את השלל היקר שנטשו כוחות האויב. החל במסעיות ובטנקים וגמור בעשרות רבות של אותם טילים נגד טנקים ונגד מטוסים, הובאו לישראל והוכנסו בחלקם מיד לשימוש בצהל. בעוד התותחים רועמים במרחק 30 קילומטר מדמשק, הותר למתיישבי היישובים ברמת הגולן לשוב לבתיהם. ההרס שמצאו באחדים מן היישובים האלה היה רב. ואולם מתיישבי הגולן לא נרתעו מפני המשימה. תוך ימים, בעוד בתים, רפתות ולולים מתים לנפול כתוצאה מן ההפגזות, חזרו החיים למסלולם.
בהמשך להחלטת מועצת הביטחון בדבר הפסקת האש, התקשר הגנרל סילסוו, ראש מטה המשקיפים של האום, ושוחח עם שר הביטחון לצורך קביעת סדרי הצבת משקיפים לאורך קו הפסקת האש עם המצרים. כל גודל התבוסה שנחלה מצרים בשדה הקרב באה על ביטויה בהודעה צנועה וידשה של דובר צהל, בה נאמר: כוחות צהל הגיעו לאזור העיר סואץ, ובכך כיתרו את הארמיה השלישית המצרית הנמצאת ממזרח לתעלת סואץ, וניתקו אותה משאר הכוחות המצריים שממערב לתעלת סואץ. נוסיף על כך רק זאת: הארמיה השלישית המצרית מורכבת מארבע דיוויזיות המונות ביחד בין 15,000 ל-20,000 איש, וברשותה ביום הכיתור לא פחות מ-400 טנקים. ניסה נא כל עם ישראל, יחד עם המשפחות השכולות, את זכר גיבוריו בליבו, ובלהט תקוותם והקרבתם ימצא ניחומים.